אני מתנצל עוד פעם, זה יקרה עוד פעם או עוד פעמיים, פשוט צריך להגיע משהו לפה. אוקיי, בכל זאת לענייננו, נחזור להתמקד, ההדחה מהמלוכה. דוד המלך התכפר בשעירה כיחיד בבריחה שלו. כי אתה עשית וסתר, ואני אעשה את הדבר הזה נגד כל ישראל ונגד השמש. עד פה זה השפל הכי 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 נמוך. מה, ואני לא חושב שאפשר, שצריך להוסיף עוד. אבל אני אמר את זה בקיצור, כי אנחנו לא הולכים ללמוד ספר שמואל. זה לא שביתו של דוד לא הולך ומתמוטט יותר ויותר. צריך לזכור שהוא גזר ארבעתיים משלם, ארבעה בנים נהרגו לו. הבן, אמנון, אבשלום, אדוניה. כן, כלומר, דוד המלך, עונש והכאב שהוא חוטף הוא עצום, זה לא רק זה, אלא זה לא סתם עונש של ארבעה ימותו. למה, גם צריך להבין שזה ממש תוצאה ישירה. למה אמנון נהרג? למה דוד לא הוכיח את אמנון על ההתנהגות שלו? כי אם הוא היה בא לאמנון ואומר לו, אמנון, תגיד לי, איך אתה עושה ככה לאחותך? מה הוא היה אומר לו, אמנון? ואתה? ואם הוא היה בא לאבשלום ואומר לו, למה הרגת את אמנון? מה אבשלום היה אומר לו? ואתה? כן, כלומר, זה מתוך ביתו. זה באמת סיפור נורא מבחינה נבואית על דוד המלך. אבל, וכאן אנחנו באים לבשורה השלישית של הנבואה, אמרנו, ראשונה היא, כמה ענק היה דוד המלך. הדבר השני, איזה עוצמה של קריסה יש כאן. של ניצול כוח, של ניצול סמכות, של ניצול מלוכה, של ניצול מצב שבו אתה בירושלים וכולם נמצאים בה, הלוחמים נמצאים בהמון. זה הנפילה הכי קשה שנבואה, שמלוכה יכולה ליפול בה. כן? הנבואה, המלוכה יכולה ליפול דווקא מכוח העוצמה המלכותית, מכוח התחושה. אני לא זוכר אם אמרנו בפעם הקודמת, ספר בראשית מלא מלא דיבה, הזכרנו את זה כבדרך אגב אפילו, ספר בראשית מלא סיפורים כאלה. כבר בסוף פרשת בראשית, ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. כן? כלומר, אתם מכירים את הסיפור על פרעה, על אבימלך כלפי אברהם, כלפי יצחק, וסדום, ודינה, ועל ידי אישה, אשת פוטיפה. יש עוד. כל הסיפורים האלה הם סיפורים של ניצול מרות ולקיחה של משהו שהוא עוול נורא, כולל לפעמים, כמובן, בהקשרים של דיני נפשות, של הריגה. זה הסכנה הגדולה שעורבת לכוח, לשלטון, לסמכות, למי שזה לא יהיה. אבל אני חושב שהפסוק הכי חזק זה הפסוק הראשון שעוסק בעניין הזה בתורה, כבר בפרשת בראשית. ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. רש"י מציע שם שני פירושים, זה מחלוקת המוראים. רש"י מציע שם שני פירושים, אבל אחד הפירושים בני האלוהים זה בני השרים והשופטים. כן? כי אלוהים זה לשון שררה ומרות וכדומה. אבל עכשיו אנחנו נכנסים גם כן בזעיר אנפין, רק זה, לנקודה השלישית. אז למה דוד המלך? למה אנחנו מתפללים עליו? למה הוא משיח צדקנו? למה אנחנו חולמים עליו? למה? מכוח מה אנחנו קשורים לבית לחם, לחברון, לכל המקומות האלה? התשובה נמצאת, מתחילה להימצא בפסוק הבא. תגובת נתן, ויאמר דוד אל נתן, חטאתי לאדוני. אין תירוץ. הרבה מורי תנ"ך, בטח שלמדתם בכיתה היסודית, בצדק גמור משווים את זה למה עשה שאול כשאמרו לו על חטא עמלק. עשיתי דבר השם, הבאתי את מיטב הצאן, שמעתי בעצם, לא זה העם לחץ עליי ולא יכולתי ופה ושם. כל התירוצים שבעולם, אני מניח שאתם מכירים את הדברים, שמואל א' פרק ט"ו.
ודוד בשתי מילים בלבד אומר, חטאתי לשם. ובכך, קודם כל ברמה האישית, הוא פוצח מצע ארוך ומורכב ומסובך של קבלת הדין, של קבלת העונש, של ההדחה על ידי אבשלום, של אי פגיעה בשימי בן גירה, הלך ארוך, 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 של דוד. ובסופו של דבר, מהלך של תיקון ברמה האישית. הרבה פרשנים מסבירים, מאוחרים, מסבירים שזה המשמעות של ארבעת הפסוקים הראשונים של ספר מלכים. הסיפור של אבישג השונמית, שמסתיים בשלוש מילים, והמלך לא ידעה. והתקופה הזאת שהוא עובר היא תקופה מאוד קשה, וחז"ל מדגישים עוד יותר ועוד יותר, כמה המשיכו לבוז לו, כמה איכה ויועציו ומתנגדיו ניצלו את ההזדמנות. באמת, דברים מאוד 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 קשים שחז"ל מתארים על התקופה הנוראה שדוד המלך עובר מכאן ואילך ברמה האישית. זה מצד אחד. אבל מה שחשוב לנו זה הסיפור הנבואי, מה הוא מלמד אותנו. וזו הנקודה החשובה של הסיפור, ובגלל זה אנחנו מתפללים עוד כמה דקות את צמח דוד עבדך. הנקודה החשובה והעיקרית של הסיפור היא שהנבואה מלמדת שהדבר העיקרי, העליון, החשוב ביותר, הוא התשובה, התיקון. תיקון זה נושא ארוך, מורכב, מסובך, לא פשוט. לא מספיק להגיד חטאתי לשם. לא מספיק. חטאתי לשם זה תנאי, אם אתם זוכרים משהו בפיזיקה או מתמטיקה, זה תנאי הכרחי, אבל לא תנאי מספיק. יש מסע ארוך לתקן. זה תלוי כמובן על מה מדובר. יש לתקן את ההיבטים של בן אדם לחברו. המשנה בבבא קמא פוסקת שגם אם אדם משלם את כל תשלומי, חמשת התשלומים, ומקיים את מצוות התורה, אין נמחל לו עד שיפייס ועד שירצה את חברו. אתם מכירים את זה מהלכות ערב יום הכיפורים, עבירות שבין יום הכיפורים, שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. זה תנאי הכרחי, אם זה עבירות שבין אדם למקום. במקרה שלנו, יש בזה את אוריה, אי אפשר כבר לרצות, אי אפשר כבר לפייס, אין עם מי לדבר. אבל עם בת שבע, ואת בת שבע, ולא לזרוק אותה לכל הרוחות, אלא לפייס אותה. וכמובן, מול הקדוש ברוך הוא. כי פשעי הנדע וחטאתי לנגדי תמיד, כלומר, פרק תהילים, פרק נון א', שמתאר את זה ואת האמירה המפורסמת של דוד, כי לא תחפות זבח ואתן העולת, זבחי אלוהים רוח נשברה. עוד פעם, תקשיבו, זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. על זה מדובר. זה הנושא שמדובר עליו. בהתפייסות ובתשובה ובתיקון. ואין, זאת אומרת, יש ספור, אבל גמרות רבות מאוד, חז"ל, מציירים את דוד המלך בראש ובראשונה כלבנה. אתם מכירים מקידוש החודש, קידוש לבנה. לבנה פירושו של דבר שלמרות שהיא בחסרונה, היא יכולה להתמלא. יכולה לשוב, יכולה לתקן. עכשיו אני רוצה עוד פעם להסביר, תהליך תיקון הוא תהליך שמצד אחד, אני אצטט את הרב קוק בפתיחה לאורות התשובה. מצד אחד הוא קל שבקלים, שאפילו בהרהור תשובה, אדם כבר נמצא על המסלול של תשובה. זו פסיקה, גמרא שאומרת, שאומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור, אז שתי גרסאות, אבל הרי היא מקודשת. למה? שמא הרהר תשובה. או לפחות ספק מקודשת. ואז יוצא שלמרות שהוא ידוע כרשע, והוא אומר אני צדיק גמור, שהרהור תשובה מתחיל בשנייה, בשתי מילים. אתה, אני, חטאתי להשם. אבל מצד שני, כותב הרב קוק, תשובה היא קשה שבקשות. ויש פה הרבה מאוד פעולות שדוד המלך צריך לעשות. כגון לפייס, כגון להסכים לשלם את הדין,
כגון להגיע לאותו מצב, אני, או לפחות דומה לאותו מצב, כמו עם אבישג השילומית, ולא לחזור עוד פעם על אותה, על אותה נפילה. כגון לספוג במשך תקופה ארוכה את ה... את הביקורת של קרובה ושל חברה ושל רעב ושל עבדי המלך עליו, וחז"ל מתארים דברים מאוד קשים שהטיחו נגדו ושאמרו לו במשך כל התקופה הזאת, כלומר מהפרק הזה עד פרק א' של ספר מלכים. זאת אומרת, אנחנו נמצאים פה במצב לא פשוט של תשובה. לא רק זה, צריך לדעת שהחברה צריכה לקבל תשובה. זאת אומרת, יש כאלה שלא היה אכפת להם בכלל שהוא חטא. תומכים עיוורים אולי, שלא, לא יודע. אבל יש כאלה שמתנגדי דוד המלך, שמה שלא יהיה, מעדיפים את האחרים. אולי יואב בשלב מסוים התחיל להעדיף את אדוניה. מתוך נאמנות לבית דוד, הוא טען שאדוניה יותר טוב משלמה. או לפחות שדוד שוגה ביחס שלו למות אבשלום, או... הסיפור הולך להיות סיפור מסובך מאוד. שוב, אני רוצה להדגיש שאנחנו לא לומדים פה תנ"ך, אנחנו לומדים רק את העיקרון הזה. אבל איך שאתה לא תסתכל על זה, הדבר הזה הוא יותר מכל דבר אחר. סיפור של תהליך תשובה ארוך ומקיף. חז"ל מתמצתים אותו. בסוף ספר שמואל ב' יש שירת דוד שמתחילה במילים נאום הגבר הוקם על. אומרים חז"ל שהקים עולה של תשובה. או בסיפור אחר, חז"ל אומרים, מספרים את הסיפור שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יעשה את סעודת משיח ויזמין לזמן. הוא יגיד לאברהם אבינו, אתה ראש האמונה, אתה תזמן, ואומר, אברהם אבין, אני לא ראוי, יצא ממני ישמעאל, והוא יגיד ליצחק תזמן, והוא יגיד, אני לא ראוי, יצא ממני עשיו, והוא יגיד, לא לישמעאל, ליצחק, כן? ואחר כך הוא יגיד ליעקב, הוא יגיד, אני לא ראוי, ולמשה, אני לא ראוי, וזה. ורק כשהוא מגיע לדוד, דוד המלך יגיד, אני ראוי לזמן, כי אני עשיתי תשובה. אני מצטער שאני חוזר על זה עוד פעם, אבל אני רוצה להדגיש את העובדה הזאת. תשובה זה לא מילת קסם. זאת אומרת, זה לא רק אירוע חד פעמי, או צער, חרטה, וזהו, שבתי בתשובה, חזרנו למסלול. זה לא כך. אגב, יכול להיות שדוד המלך בהתחלה כן חשב ככה, כשהוא נלחם על חיי הילד. יכול להיות, כמי שלומד המשך ספר שמואל, בהחלט יכול להיות, שהסיפור של הילד שנפטר, מלמד את דוד המלך שלפניו מסע ארוך. זה שהוא אמר, אנוכי האיש, זה לא מספיק. זה לא מספיק. אלא, כפי שאמרתי, צריך לבנות המון דברים בתהליך של תשובה. בתהליך של תשובה, הוא לא, הרבה אנשים גם סוברים, כן, ש, לא, על כל מיני פשעים, על כל מיני הבנות, אולי הוא חזר בתשובה, אם הוא תלמיד חכם, אז צריך בכלל לצאת מנקודת ההנחה שהוא חזר בתשובה. זה יכול להיות לגבי הצעד הראשון, יכול להיות שהוא באמת כמו דוד המלך, שאומר חטאתי להשם. אבל המסלול של תיקון בעקבות חטא הוא הרבה יותר מסובך, והרבה יותר ארוך, והרבה יותר מורכב. והנבואה מלווה אותו. הנבואה מלווה ומראה א', את ההתגלגלות, ואת התוצאות, ואת המדרון, ואת הנפילה, ואת כל מה שקרה בעקבות ביתו, מה שקרה בביתו של דוד המלך, הבית מתפורר, מתפורר לגמרי. תחשבו מה מותיר סיפור אמנון ותמר בביתו, מה מותיר סיפור כמובן הבן שנפטר, מה מותיר בביתו סיפור, אבשלום ומרידתו, ולאחר מכן מותו של אבשלום, מה מתיר בין, בצבאו. הרי מי שמכיר את הסיפור יודע שבין דוד לבין יואב נפער מתח נורא על רקע מות אבשלום, כאשר דוד מתאבל ויואב נוזף בו. העם שתמך בך עכשיו חוטף סטירת לחי, כלומר כל הבית מתעורר, מתרועע.
האם אתה, דוד המלך, עדיין, עדיין עוסק על רקע, גם על רקע כל הדברים האלה, האם אתה עדיין ממשיך לעסוק בתשובה, האם אתה עדיין ממשיך לעסוק בתיקון, האם אתה עדיין ממשיך לעסוק בשינוי, האם אתה עדיין ממשיך לעסוק בדבקות, וכמובן מול הקדוש ברוך הוא. בואו נפתח רגע את תהילים פרק נון א', בסדר? תפתחו בבקשה. שזה פרק שהכותרת שלו היא הפרק, יש כמובן הרבה מה ללמוד בפרק, כפי שאמרתי, אנחנו לא לומדים תנ"ך, אלא אנחנו לומדים אל המבט הנבואי. דוד המלך חושף בפנינו חלק מהטלטלה שעוברת עליו בעת המצוקה הזאת. למצח מזמול דוד, בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. חונני אלוהים כחסדך, כרוב רחמך בחפש שעי. הרב קבסני מאבוני ומחטאתי תארני, כפשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. לך לבדך חטאתי, ורע בעיניך עשיתי. למען תצדק בדובריך תזכה ושופטיך. הן באבון חוללתי ובחטא יחמת נעימי, כלומר אני מלופף בחטא. הן אמת חפצת בתוכות, תוכות זה כנראה הכליות, כן? כלומר אתה רוצה את אנשי אמת, ובסתום חוכמה תודיעני. תחטאני ואזוב את הר, תכבסני ומשל גלבין. תשמיעני ששון ושמחה, תגלנה עצמות דיקיתה. אסתר פניך מחטאי וכל עוונותיי מחה. לב טהור ברע לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. אל תשליכני מלפניך ורוח קודשך אל תיקח ממני. השיבה לי ששון ישעך ורוח נדיבה תשמחני. אתם מבינים מהפסוק הזה שדוד המלך איבד את הססון, כן, את הרוח הנדיבה, והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא להחזיר לו אותה. ולא רק זה, הוא מקבל על עצמו, הלמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו, כן, כלומר דוד המלך מקבל על עצמו לעשות את מה שנדרש לעשות, הלמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. הצילני מדמים אלוהים, אלוהי תשועתי, תרנן לשוני צדקתך. אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. כי לא תחפוץ זבח ואתנה עולה לא תרצה. ככה לא חוזרים בתשובה. לא חוזרים בתשובה על ידי זבח ועל ידי עולה. לא זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לעשות כאשר אנחנו נופלים וכאשר אנחנו... זבחי אלוהים רוח נשברה. לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. היטיבה, ואז רק בסוף. היטיבה ורצונך את ציון תבנה חומות ירושלים, כלומר ריבונו של עולם, בסוף, בסוף, תקבל את תשובתי, ובסוף, בסוף יגיע זמנה של הקורבנות. אז תחפוץ זבחי צדק עולה וחליל, אז יעלו על מזבח החפרים. אלה מהחוויות, אלה מהטלטלות, אלה מהתחושות, אלה מהפעולות והתנועות הנפשיות, שהנבואה מסתכלת עליהם. זאת הנקודה. והנקודה היא לא אם לא נפלת, אלא הנקודה היא האם אתה לקחת אחריות על הנפילות שלך מול בני אדם, תיקנת ופעלת כדי לתקן מול בני אדם, מול הקדוש ברוך הוא, מול עצמך, תלוי כמובן בהקשר, תלוי בכל הנסיבות. ולכן כשאנחנו מתפללים את צמח דוד עבדך מרת הצמיח, אנחנו בעיקר מטמיעים בנו את ההכרה שכל זיקתנו והווייתנו מול דוד המלך היא תוצאה של המהלך הגדול הזה, של התשובה. ושאנחנו מעריצים אותו ואנחנו דבקים בו ואנחנו מבקשים את תחייתו ואת... הופעת נצר לבן דוד המחודשת, אנחנו מבקשים אותה בגלל שדוד המלך הוא הקים עולה של תשובה. זאת הנקודה העיקרית בנבואה. ולכן כשאנחנו שואלים את עצמנו מה זה מוסר הנביאים, אני חושב שהסיפור הזה, אני חוזר רק לתחילת השיעור של הפעם הקודמת, קשה למצוא סיפור תנכי יותר ברור ויותר חד שמציג את פסגת הגובה שדוד המלך היה בה, את עוצמת הנפילה וריסוק העצמות שהתרחשה כתוצאה ממעשה בת שבע ואוריה, ואת היכולת
לצאת ממנה בתשובה, בתיקון, בקבלת אחריות, בתפילה, בקורבן בסוף, במה שזה לא יהיה, ולזכות בכך שהקדוש ברוך הוא ימליך את בנך על הממלכה, ולא, שהוא לא יילקח לשום מקום אחר, ואת בנך שהתגלה כצדיק, כטוב, כאדם הגדול בענקים, שהוא שלמה המלך. זה הסיפור. והוא, אם אנחנו מבקשים שיעור על מוסר הנביאים, אני רוצה לחזור על דברים שאמרנו בהקשרים של שיעורים אחרים. זה סיפור. אבל אחד הדברים שאנחנו מאוד מדגישים בישיבה, זו העובדה שהסיפורים האלה של נביאים ראשונים מעבירים מסרים נבואיים לא פחות מנביאים אחרונים. כלומר, עומק של דברי נביאים אפשר לקבל או על ידי נאומים נבואיים, כמו שאנחנו מכירים ממה שאנחנו מכנים דברי נביאים אחרונים, או שאנחנו מקבלים מהעובדה שמספר לנו סיפור. מה התמצית הרוחנית שלו? סיפורים נבואיים הם, או ליתר דיוק, אגדות בש"ס הם כמו סיפורים נבואיים במובן הזה, שאנחנו צריכים מתודה שתאפשר לנו ללמוד מתוכה מהו המסר האלוקי ומהו המסר הנבואי לדידינו. והמסר האלוקי הוא כמה ענק היה דוד המלך, כמה גם אדם ענק שיש לו כוח שלטוני יכול ליפול, וכמה נפילה כל כך עמוקה יכולה לאפשר צמיחה, חזרה ותיקון. אלה הם שלושת היסודות הנבואיים, אני חושב, כל כך חשוב. שאלות או הערות? כן. מהעונש שדוד קיבל בסוף, אפשר אולי ללמוד על העיקרון הזה ששופט הוא מחויב גם במשפט לעצמו שהוא עושה. לגמרי. לגמרי. יש, זה נכון. כלומר, עוד דברים שמצטרפים לסיפור, זה בעצם כמעט נכנס להלכה, ששופט בעצם בכל תהליך שיפוטי הוא גם שופט את עצמו. הוא גם שופט את עצמו, ובעצם ההלכה התחילה כאשר היא קבעה קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים, כן? כלומר, אתה לא יכול לשפוט אחרים אם אתה לא שואל את עצמך האם אתה נקי בזה, האם אתה לפחות מנסה, אף אחד מאיתנו לא מושלם ואף אחד מאיתנו לא טהור. אבל אתה לא יכול לעשות דברים בלי לנסות. באמת, שאתה זה שתהיה המממש של העקרונות השיפוטיים שאותם אתה בא עכשיו. נכון? נכון. טוב, יישר כוח. אני מרגיש אגב שמבחינת השיעור הוא קצת מיצה את עצמו.